נעים לך, יותר רע לך, נכון? עכשיו, המציאות שלנו בגודל אין סוף, נכון? ימינה, שמאלה, אין סוף, אחורה, קדימה, אין סוף. עכשיו, מי אתה? אתה אחד חלקי אין סוף. בגודל, כמה שאתה גדול, אתה אחד חלקי אין סוף. עכשיו, למה נראה לך שאתה יותר, למה נראה לבן אדם רגיל שהוא יותר גדול מאחד חלקי אין סוף? כי הוא מזדהה עם דברים אחרים. נגיד, אם כשאני אומר אני מתכוון לזה, אז אני לא אחד חלקי אין סוף, אני תופס יותר מקום מאחד חלקי אין סוף, כי יש גם את הגוף. עכשיו, אם כשאני אומר אני מתכוון לבית שלי, דוגמה, אז אני לא אחד חלקי אין סוף, אני יותר גדול, אני אפילו תופס כבר שטח. אם בן אדם אומר אני מתכוון אני פלוס המשפחה פלוס הרכוש, אני זה כבר, אני לא, מה, אני אחד חלקי אין סוף, אני משהו רציני, תבין? אבל עדיין זה קטן. אבל אם אתה מתחיל לצמצם, אני לא המשפחה, לא הרכוש, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, לא הגוף, לא הרצונות שלי, לא המחשבות שלי, גם צמצמנו, אני לא הרצונות, לא המחשבות, לא הזיכרונות, לא זה, לא זה, אני אחד חלקי אין סוף. עכשיו, מה זאת אומרת אני אחד חלקי אין סוף? פירושו יש אין סוף דברים שאני לא. אבל זה נכון שיש משהו שכן, כי אם לא היה משהו שכן, לא הייתי יודע שאני לא. נכון, זה לא הכי רע, כי הכי רע זה שגם אני חסר את עצמי. וכשאני חסר את עצמי, אז זה גם אין בעיה. נכון? אמרנו, אם רע פירושו חיסרון, רע פירושו חיסרון. אז אם אני, אם התודעה מצליחה להזדהות רק עם הכי מינימלי, אם התודעה מצליחה להזדהות עם הכי מינימלי, ולא מזדהה עם שום דבר מסביב, זה הכי רע. כי יש הכי הרבה חסרונות. אני חסר את זה וחסר את זה וחסר את זה, אבל זה לא רע אינסופי. זה רע אינסופי פחות אחד, למה? כי אני עדיין קיים, עדיין יש משהו. עכשיו, אם נגדיל את הרע הזה לגודל אינסופי, כאילו אני חסר גם את עצמי. אז אם אני חסר גם את עצמי, אז לא רע לי בכלל, כי אין שום חסרון. אין מי שיהיה חסר. זאת אומרת, אם יום אחד לא תרגיש את זה שאתה עצמך קיים, אז אתה גם לא מרגיש את זה שיש דברים שאתה לא. אז אתה בעצם הכל. תבין מה אני מתכוון? אבל זה תהליך, זה לא בקפיצה אחת. זה תהליך של התבוננות פנימית וכו' וכו'. תכף נסביר. עכשיו, הרעיון הוא שמצד אחד מאוד רע לך, ודבר שחידדנו פה, רע לך, אבל לא בגודל אינסופי, כי עדיין יש משהו טוב. יש עדיין איזה ישות, עדיין אני כן משהו. אני לא רק חווה חיסרון, אני גם חווה ישות, אני גם חווה שאני ישנו. אני איננו את כל מה שאני לא, אני ישנו את מה שאני כן, ואני עדיין ישנו קצת. ואם אתה לוקח את הצעד אחד קדימה, שאתה נסה לבדוק יותר פנימה את המהלך, אז אתה בעצם גם נעלם לגמרי, אבל אז אתה גם לא יודע שאתה קיים. אבל אז אתה גם לא יודע שאתה קיים. עכשיו, איך אתה נעלם? איך נעלם? מה אתה יודע? מה הסברנו עד עכשיו? איך נעלמים? מה למדת? אני יודע איך אני כמעט נעלם. איך אתה נעלם? על ידי מי נעלם? התודעה. לסגור. סגור, בסדר. מי נעלם? התודעה נעלמת. לאיפה היא נעלמת? לשום מקום. עכשיו, איך התודעה נעלמת? הייתם הרעש נעלם, אבל לא עד הסוף. עכשיו נעלם עד הסוף, אבל עכשיו קיבלנו רעש. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, איך התודעה נעלמת כדי הסתכלות פנימית? כשהתודעה מצליחה להסתכל אל תוכה פנימה, תחשוב שאתה זה יש משהו שמצליח להסתכל החוצה מתוכו, כאילו לא החוצה לשם, אני, כאילו לא אני לשם, אני לשם, אחורה, כאילו להסתכל על הלפני האני של עצמי. תבין, עכשיו, אם אתה מצליח להסתכל על לפני אני של עצמך, אתה בעצם לא רואה את עצמך. רגע, שנייה, רגע. אם אתה מצליח להסתכל לפני האני של עצמך, אתה לא רואה את עצמך, אבל אתה גם לא רואה את לא עצמך. כי לפני האני של עצמי, אין אני ולא אני. זה הבנתי. אתה לא רואה, אתה לא. הבנתי. על ידי... עכשיו אני מסביר איך עושים את זה. בוא נסביר עכשיו. איך עושים? בוא נסביר. מה ההבדל המהותי? יש מלא דרכים. בוא נסביר בעוד צורה, בסדר? מה ההבדל המהותי בין המהות הראשונה לבין כל שאר הדברים? מה ההבדל? בוא עכשיו רואים מצאת ההבדלים. מה ההבדל הכי חזק בין כל הדברים בעולם לבין מה שהיית לפני שהיית? מה ההבדל?
מה ההבדל? מאוד נניח לך הבדל, אחד מההבדלים, שמה שהיית לפני שהיית, תמיד חייב להיות קיים. ומה שאתה, אחרי שאתה קיים, לא חייב להיות קיים. כאילו, הדבר הראשון בלי שום צורה, הוא תמיד קיים. כי הוא לא, הוא עוד לא, הוא כאילו הקיום הבסיסי. ואני, זה כבר לא בסיסי, כבר אפשרי. אני יכול להיות קיים, אני יכול לא להיות קיים. אני לא אני, זה כבר שתיים. אני לא מחויב להיות קיים, אבל הבסיסי הוא מחויב להיות קיים, נכון? האם אתה מחויב להיות קיים? נכון, נכון, בדימוי שלנו, בדימוי שלנו. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם אתה רוצה להתחבר בחוויה, בתודעה, ברגש, במה שאתה רוצה להתחבר למקום של לפני הקיום, מה אתה צריך לחפש תמיד? את המחויב. זה מה שאני מסביר, ממי ראשית קומה, אדם על האדמה. נכון? אני מסביר את זה. תחפש את המחויב. מה זאת אומרת תחפש את... כאילו, אם תחפש את המחויב בכל דבר, אתה בסוף תגיע למחויב הראשון. אתה בסוף תראה אותו. כאילו, תראה מי אתה. תבין, אתה רוצה לקרוא לנו, מי אני, מי אני, איפה אני, איפה אני, מי אני? אתה רוצה לראות את עצמך, אתה רוצה לראות את עצמך. אני אסביר, זה עכשיו. אתה זה הדבר שתמיד חייב להיות קיים. עכשיו, איך תגיע לדבר שאתה... עכשיו, בן אדם אומר, מה חייב להיות קיים? כלום, אוקיי, אז אני כלום, אבל זה לא תפס. לא כלום, כלום, זה גם מסוגל. נכון, נכון. לא, אני לא יכול לדבר על זה, אני יכול לדבר על זה. לא, לא, שנייה, שנייה, שנייה. אז איך מחפשים כלום? רגע, תן לי רגע לסדר, מה שאני בא להגיד ביום, יום הפרקטיקה, אם אתה רוצה להיות קיים, אל תקשיב לי. סתם, תקשיב לי. נסביר, תקשיב לי לא עד הסוף. כי אם לא תקשיב לי בכלל, גם לא תהיה קיים. אז תקשיב, בואי נקשיב, מה שאני בא לומר. ביום יום הפרקטיקה, כל דבר שאתה אומר, זה בטוח נכון, זה אולי נכון. כל דבר שאתה חושב, זה מחויב להיות נכון, או שזה אולי זה נכון. זה אפשרי או מחויב להיות נכון. אני מקצר את התהליכים. לא, זאת הבעיה. כשאתה מקצר, אתה מגיע מהר מאוד לסוף, אבל אז אתה לא מצליח להחזיק אותו. אין, אני כאילו, אם אני מסתכל, אם אתה שואל אותי... שקרה לך זה מה שקורה לכולם. שנייה, אני מסתכל על עצמי, מי אני, כאילו, איפה אני? אין אני. מי אני? לא, אבל אתה מתכוון אין אני למשהו אחר, אתה מתכוון אני זה לא הגוף. בסדר, אני גם זה לא המחשבה, ואני גם זה לא התחושות. אני מתבונן בכולם. אבל גם אני זה לא מתבונן, ואין, אין שום, אם אני מנסה להגיד עוד משהו, זה לא מחויב. אבל עדיין יש אני. עדיין לא. זה שאני מרגיש זאת, אני זה כמו תחושה בשבילי. כמו שכואב לי, כמו שקר לי, כמו שחם לי, זה אני. תקשיב, תקשיב שנייה, תקשיב. אני רוצה לתת עוד הבדל גדול ביני לבין כל השאר. שאומר בני זה לא בני, אליעד, הכוונה בין השכל הזה. אני מסביר דרך סלולה, מדויקת, מאה אחוז עובדת. אתה רוצה לחוות את המחויב? רוצה קצת להיות מה שהיית פעם, לפני שהיית? רוצה קצת לא להיות? מסביר לך איך עושים. אתה רוצה שתהיה לך את האופציה לנוח קצת מדי פעם, לעבור על הלא חייב? יש לי שלי, אני יודע להגיע לעצמי. בסדר, זה מספק, אבל הסברנו שלהגיע לעצמי. עד לשם אני יודע להגיע. נכון, נכון, אבל הבעיה שאתה לא יכול יותר. אני אתן לכם דוגמה, משל למה הדבר דומה, משל למה הדבר דומה. בסיפור, ששאלו מישהו באיזה דרך להגיע לעיר. אז היו שתי דרכים. ואז הוא אמר לו, אתה רוצה את הקצרה והארוכה, או את הארוכה והקצרה? הוא אמר לו, תן לי את הקצרה והארוכה. אז הוא אמר, תן לי את הקצרה והארוכה. היא קצרה, תן לי. ארוכה אני אסתדר, אבל העיקר שהיא קצרה. בקיצור, אמר לו, אתה רוצה את הדרך הקצרה והארוכה, לך ימינה. הלך ימינה, אחרי חצי שעה, הגיע לעיר. אבל הייתה לו חומה. עכשיו לא יכול להיכנס לעיר. הגיע עד לעיר, אבל יש חומה. אי אפשר להיכנס. חזר אחורה, אמר לו, תקשיב, הלכתי, אמנם היה קצר, חצי שעה הגעתי, אבל... אבל אי אפשר להיכנס. אמר לו, אז אתה רוצה דרך ארוכה? עכשיו, לך משם, לך משם, תצעד שם שלושה ימים, אבל בסוף הדלת תהיה פתוחה. מה זאת אומרת? אתה אומר, אני הצלחתי, אני בככה, הנה הגעתי, אבל... עד לגבול. אתה מבין? אני אומר, תקשיב, לי יש דרך ארוכה, בסוף נכנסים. עכשיו אני מסביר, מה הדרך הארוכה? אני רוצה שתסביר לי... שתסביר לי כדי שאני אבין. ברור. לא שאתה תבין, שאני... אני לא מנסה להבין. בסדר. כן. לא, במילים, שתדל שאני אבין. נו, מה להבין? תסביר לי עכשיו, איך אני עושה את הדרך הארוכה ומגיע. אני מסביר לך עוד פעם. אני מקשיב. קודם כל על ידי... שאתה עושה מצאת ההבדלים בין הקצרה לארוכה. קודם כל על ידי שאתה חוזר אחורה מהדרך הקצרה. אתה עדיין בראש שלך אינסטינקטיבית בקצרה. בסדר, אבל הקצרה יש לה לימיט. זה כמו נגיד, אתה מצליח לזרוק חוט,
נגיד לדוגמה, נגיד אתה עכשיו, בטיפוס, אומרים לך יש חבל קצר וארוך. עכשיו, הקצר הוא מגיע כמעט עד איפה שצריך. תמיד, אתה לא צריך לקנות חבל, אבל חסר לך את המטר האחרון. אז אתה עושה את כל העבודה ככה עקום, תבין? אתה אומר, לא, אני אקנה חבל ארוך, מסודר, אבל אז אני יכול, עכשיו יש לי גם טווח, אני יכול ללכת, לחזור, לעלות, נכון? וכן. עכשיו, אני מסביר דרך סלולה, ואני גם מסביר את ההיגיון שבדרך. זה לא כאילו, תאמין לי. עכשיו, רגע, אני רק אוסיף עוד דבר על הקצרה והארוכה. הקטע הוא שכשאתה הולך בדרך הקצרה והארוכה, כשאתה מתקרב לעיר, נדמה לך שאתה מתקרב. את מאיפה אתה יודע שבסוף יש חומה? אתה לא יודע. עכשיו, מה שקורה אצל כל המורים הרוחניים, מה אכפת לי להגיד כל? אצל כל. מה שקורה זה שהם מתקרבים לעיר, מתקרבים לאחדות, מתקרבים. ואז, עכשיו, איך הם מתקרבים? כי כשאתה מתקרב לעיר, אתה שומע את האנשים, ואתה אומר, הנה, אני בעיר, ואז פתאום אתה רואה את החומה, אי אפשר, ואז הגעת לנחל, אי אפשר לעבור, יש שם עריות, אי אפשר לעבור, אז אתה צריך כל הדרך חזרה. עכשיו, מה אני בא לומר? ברוחניות, יש לך, נגיד, מישהו אומר, אני יודע שהגעתי, אני כמעט הגעתי, תקשיב לי, אני פעם הייתי בנפרדות, היום אני כבר הרבה יותר באחדות, אני לא בנפרדות, אני הרבה פחות בנפרדות, בוא אני אלמד אותך איך להיות כמוני. אז מה קורה? אבל הוא עוד לא הגיע לסוף. אתה מבין? אתה הולך איתו בדרך שלו, אתה הולך, ואתה עכשיו, כשאתה הולך לחרב, נדמה לך, אתה אומר, תראה איזה דרך טובה, איזה דרך פשוטה. אני באמת מרגיל, אני מתחיל להתקדם. אבל איפה אתה מתקדם? אתה מתקדם לחומה. אתה מבין? עכשיו, למה אתה הולך אחריו, ולמה הוא הולך אחרי עצמו? כי הוא עוד לא הגיע לסוף של עצמו. אם הוא היה הולך אחרי השיטות של עצמו עד הסוף, הוא היה רואה שהוא נתקע. אז הוא לא היה אומר להם, לכו אחריי, הוא אומר להם, תקשיב, אתה רוצה טיפ, אל תלך אחריי, לך למקום אחר, תשאר איפה שאתה, אל תלך, פה יש קיר. זה רלוונטי לכל השיטות, שכולם הולכים וזה וחווים כאילו סוג, היה אחד נגיד אמר, תראו, אני שברתי הרבה מחסומים בחיים שלי, אבל יש מחסום, זה צריך לעבור מחסום. כן. אז אמר, אבל לא אמרתי את כל המחסומים, אמר, יש מחסום שמשם אני לא יכול לעבור. עכשיו, הרעיון הוא שאם לא עברת את המחסום האחרון, אז מה אתה מתיימר להוביל אנשים? אולי אתה מוביל אותם בדרך הקצרה והארוכה? אולי אתה מוביל אותם לפי פחד? אולי זה מלכודת בכלל? אולי בסוף אתה הולך בדרך הקצרה ואז אתה נופל לתהום? מה אתה יודע? הגעת לסוף? לא, מה אתה יודע? עכשיו, איך אתה יודע אם הגעת לסוף או לא? תבדוק אם אתה יכול להתקדם. אם יש לך שאלה, אם הגעת לסוף, אתה לא בסוף, מאוד פשוט. אם אתה בסוף, זאת אומרת שעוד יש לך שינוי, יש שינוי, אז אתה לא בסוף. אז אני לא נהיה את זה כפי פרח, כשאתה הגעת אני אין לי מושג איפה אני, שכח הכל, עכשיו אני אתקדם להתחלה, בסדר? אני מסביר משהו, נראה לך הגיוני, תעשה, לא נראה לי. עכשיו תספר לי על הדרך. הדרך אומרת שתקשיב להקדמות היתר. עכשיו אני אתקדם לעוד הקדמה. תבין, כל הדברים הם הקדמות, כל השכלים האלה זה בעצם להסביר לך רעיון. עכשיו, הנושא פשוט, קודם כל להגדיר מה אנחנו מחפשים, מה המטרה, המטרה להגיע לראשון, נניח. בסדר. לא מחויב. זה שאני אומר, אני רוצה להגיע לראשון, אני מניח שיש ראשון. לא, בסדר, לא, זה נכון, אני רוצה להגיע אלוהים. תראה, כשאני אומר, אני רוצה מיליון דולר, אני יודע מה זה מיליון דולר. כשאני רוצה אהבה, אני יודע מה זה אהבה. שאני רוצה את האחד, את הראשון, אגב. אין לי מושג מה. אז בוא תהיה אותנטי, תעצור. אז בוא תהיה אותנטי, מה אתה כן יודע? אתה יודע שאתה רוצה לא לרצות, אתה יודע שאתה רוצה שכל הצופה יתמלא. כן, כן, כן. בסדר. אני יודע שאני רוצה כאילו לצאת מהמשג של התחושות. מהמשג של האחזות, מהמשג של ה... יש לי כל מיני... זה כי אנחנו מגדירים מה... אבל זה גם לא זה, זה כל העניין. אבל בוא כשאני אגיע לזה, אני יודע לה. תקשיב. אנחנו מגדירים מטרה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מה המטרה שלך, אבל איך אני אדע מה המטרה שלי? איך אני אדע מה המטרה? פשוט לבדוק מה המשמעות של הגדרת המטרה. המשמעות של הגדרת המטרה, מה גורם לך להגדיר מטרה? חוויה של חיסרון. זאת אומרת שהמטרה היא זה להיפטר מהחיסרון. זה המטרה הכי הגיונית. כאילו, מה זה מטרה? חסר לי משהו. זאת אומרת, המטרה שלי היא להתמודד עם החיסרון, עם השורש של החיסרון. נכון? הגיוני לך, רגע, זה הגיוני לך. וגם לא הגיוני מצד אחד. כי אם המטרה שלי לגלות מהחיסרון, אז כשאני מעלה אותה, אין לי חיסרון אחר. לא, אז המטרה לגמרי מנו לתמיד. לא, אבל אני חכם.
נכון, נכון, ובגלל שאנחנו... זה לוחבים, אז מה? רגע, כל האנשים בעולם יודעים שחושבים שאם אתה מלא זה, ואתה אומר, רגע, אבל כבר גיליתי שאם אני מלא יהיה לחיסרון, מסקנה, אני רוצה להיפטר מהשורש של החיסרון, אני רוצה להגיע למצב שאני לא אוכל לחוות שחסר לי משהו. הגיוני, מה אכפת לך? אם לא חסר לך משהו, לא חסר לך משהו, יגידו, אבל אתה מפסיד את המשחק, לא מפסיד, אבל לא חסר לי את זה. אני כן. לא, אם... אני כן מפסיד את המשחק. אם נפתור אותך... לא, תקשיב שנייה. אם נוציא אותך, אם נביא אותך למצב שאתה לא חווה חיסרון, מבחינתך אין, לא חסר שום דבר, אין אפשרות לחוות חיסרון. משעמם. אבל אין חיסרון. לא, יהיה משעמם, אבל אין חיסרון, זה לא חסר לך. נכון. אז אתה רוצה להישאר? לא, אני רוצה... מה אתה רוצה? בסופו של דבר... אתה רוצה גם וגם, אין בה, רוצה גם וגם, אין בה, גם וגם. בסופו של דבר, אני אשאר עם מה שאני, איך שאני, רק בתפיסה אחרת. יהיה לי אותם רצונות, רצונות אחרים, אני אעשה, אני אפעל, אני אוכל, אני אכרבן. מה אתה רוצה? אבל אז יהיה בצורה אחרת. מה אתה יודע מה יהיה אחר כך? לא יודע, בגלל זה אני אומר לך, אני רוצה... שמע, אנחנו עכשיו כאילו מסרטטת, אני סך הכל שאלתי, אני לא יודע איך להגדיר. אם הייתי יודע איך להגדיר ומה אני רוצה, אני מאמין שהייתי מגיע. יש אחד, בסדר? הגדרנו אותו אחד. בוא נתקדם, בוא נתקדם. תן לי את הדרך. אבל למה אני לא מצליח, אבל למה הוא לא מצליח להבין אותי? כי כשהוא שואל אותי שאלות, אתם מתערבים, אז הוא לא שומע את התשובות. נניח. תחשבו בהיגיון, תחשב, הוא רצה להתרכז, ופתאום, אבל לא, אבל בסוף, אם לא הייתם מתערבים עכשיו, הוא היה מבין. בדיוק התערבתם, הוא איבד את כל הריבה. ומראש אמרתי, תסביר לי. למה שאני, הוא צריך לבטא משהו מתוכו. זה הכל. אז לפעמים אני בתפקיד דקות על המערבי, הוא צריך להוציא מתוכו משהו, מידע החוצה. הוציא. עכשיו בוא נתקדם. בסדר? עכשיו שתקל. אני אומר כזה דבר. אתה רוצה את הדרך בסוף, לא משנה לאיפה הולכים. אתה רוצה את הדרך, אני מסביר לך את הדרך. הדרך אומרת, כל מחשבה שיש לך בראש, מחשבה. אתה רואה? אופ, מחשבה, במבה. מחשבה, שולחן. מחשבה, רע לי. מחשבה, טוב לי. מחשבה, אני רוצה לאכול. מחשבות. רצונות, אני רוצה, אני לא רוצה, כן רוצה. כל מחשבה, רצון, רגש, אני אוהב, לא אוהב, כועס. אתה בודק האם זה מחויב שזה נכון או לא. זה הכל. תעשה את זה, בסוף אתה נעלם. מה זאת אומרת מחויב? לא הבנתי. האם יש אפשרות שאני טועה? האם יש אפשרות שהמחשבה הזאת לא נכונה? זאת השאלה. כל מחשבה שיש לך, האם יש אפשרות שהיא לא נכונה? אם כן, אני לא אומר שהיא בטוח נכונה. זה הכל, שים אותו בפרופורציה. זה אפשרי, זה אפשרי, זה אפשרי. בסוף מה קרה? אני קיים אפשרי. אז לאיפה הגעתי? לראשון. אם אני מצליח לחוות שאני אפשרי, פירושו אפשרי ביחס לקודם. אני צריך לעשות את זה, אני יודע שאני אפשרי. לא, אני מסביר עוד פעם. אתה הולך בדרך הקצרה והארוכה. אתה ישר מדלג לסוף. עכשיו שזה נחמד לדלג לסוף, אבל זה רק דילוג. זה כמו יותר חדומה. אני לא עושה את זה כרונה. אתה רואה לי כאילו אוטומט. לא מאשינים אותך בשום דבר. לא, סתם הוא כאילו... דיברתי עם עצמי. תקשיב, שכח הכל, אני מסביר עוד פעם, ביום-יום, תשב עם עצמך, ובודק, מה אני חושב שחסר לי בחיים? בלי דאורינים ובלי כאילו, אלא חסר לי שום דבר. לא, חסר לי. אחרי. ברור שחסר לי. הכל חסר לי. ברור שחסר לי. חסר לי אישה, חסר לי כסף, חסר לי בית, חסר לי פילה, חסר לי גילה. אז זה לא הכל, אבל זה הרבה דברים, אבל זה לא הכל, אמרת הכל. לא, לא, אתה רוצה להגיע לאחדות, את הבסדר הזה תוריד מהאופציות. זה בסדר, עוד איזה, רבי נחמן אמר, לא יוציא דבר שקר מפיר. זה לא אילם. אז תהיה אילם. הנה, גם זה שקר דרך אגב. מי מחל להיות אילם? אתה יכול להגיד את האמת, רק אל תשקר. זהו. עכשיו, את מי אתה לא צריך לשקר? היחיד שאסור לך לשקר אותו זה את עצמך. זה היחיד, כל השאר מה שאתה רוצה תעשה. בסדר? אני אסביר לך. עכשיו, למה אתה יכול לדבר? אם כשאתה מדבר, אתה מבין שזה רק אפשרי, תוך כדי שאתה מדבר, מי זה אפשרי? זה לא מחויב, אפשרי, לא מחויב, תבין? אז אתה תמיד באחד. תבין מה אני מתכוון? את עצמך אל תשקר, דבר מה שאתה רוצה תעשה. את עצמך אל תשקר. עכשיו, אחרי שאנחנו מסבירים את כל זה, אז מי שקורא את הליקוטי מוהר"ן, פתאום הכל מסתדר לו פיקס. שרבי נחמן אמר, לך תעשה התבודדות בלילה, במקום שאין שם בני אדם, שבני אדם לא מסתובבים שם, שלא זה, שב בחושך עם עצמך. ותתחיל לבדוק מי אתה, מה אתה, וזה וזה וזה, עד שתיכלל במחויב המציאות. עד שתהפוך להיות מחויב. עד שתהיה כלום, עד שתראה מי אתה.
זה כמו בן אדם חיים שלמים חי, והוא לא, לא ראה את עצמו פעם אחת. הוא לא יודע מי אני אבל, אבל מי אני בכלל? הוא הולך ועושה ומתכנן, אבל מי אני? איפה אני? מי אני? איפה? איפה זה? מי זה? מה הוא עושה פה בכלל? איך הגיע לפה? כשאני ישבתי עם עצמי, ושאלתי מי אני, זה לא היה יום ולא יומיים ולא שלוש. מי אני? מי אני? מי אני? מי אני? אני פעם התייאשתי להגיד את השאלה מי אני. לכן אני אמרתי לך, אל תשאל אותה יותר. לא, לא.